שלום לכולם, היום אני רוצה ללמד אתכם, או להכיר לכם יותר נכון, מספר אתרים שיקלו עליכם בעבודה מול תלמידים ויעזרו לכם להפוך את השיעור ליותר מעניין. יש ברשת המון אתרים לימודיים שמאפשרים להפוך כמעט כל דבר למשחק. אני אשתדל להתמקד בשלושה אתרים מאוד שימושיים וגם מאוד פשוטים להפעלה, כדי שבאמת תוכלו לקחת את זה הלאה וליישם את זה באופן מיידי. האתר הראשון שאני רוצה להכיר לכם זה אתר שנקרא ViewPure, שבעצם מאפשר לי להראות או לשלוח סרטון ביוטיוב או להראות סרטון ביוטיוב ללא כל הפרסומות וכל ההצעות שמסביב. לדוגמה, אם ניקח את הסרטון הזה, שהוא סרטון שהוא חינוכי, אפשר לראות פה עוד כמה סרטונים חינוכיים שכדאי להראות אותם. אבל אני רוצה לפתוח את זה בכיתה ואני לא יודע מה יופיע לי פה בצד. אני לא יודע איזה קישורים יחליטו ביוטיוב להראות לי כאן בצד. ולעיתים גם זה מופיע עם כל מיני פרסומות, ואני פשוט רוצה את הסרטון ללא כל הדברים מסביב. אז כמובן אפשרות אחת זה להוריד את הסרטון, אבל אם אני לא רוצה להוריד, או שאני לא יכול להוריד, או כל סיבה ואני פשוט רוצה או רוצה לשלוח קישור לסרטון כדי שהתלמידים יצפו ויענו על שאלות וכן הלאה, אז מה שאני אעשה זה את הדבר הבא. אני פותח את הסרטון, אני מסמן פה את הקישור של הסרטון בשורת כתובות, אני לוחץ קליק ימני, העתק. לאחר מכן אני הולך לגוגל, ואני רושם ViewPure. כן? אני רושם ViewPure. צורה כזאת, Enter. והאופציה הראשונה שמופיעה לי פה, תוביל אותי ישר לאתר הרצוי. מה שאני אעשה באתר, אני פשוט תלחץ כאן קליק ימני, אני אלחץ הדבק, אני בעצם מעתיק את שורת הכתובות או את הקישור לסרטון למקום הזה, ולוחץ כאן, ולאחר מכן אני מקבל בעצם את אותו סרטון, כן, לגמרי לא השתנה שום דבר, רק ריק לגמרי מכל פרסומת או קישורים שאני לא מעוניין לצפות בהם או לגרום לתלמידים שלי לצפות בהם. מה שאני אשלח לתלמידים זה בעצם את הקישור הזה, או מה שאני אשים במצגת, או את הקישור שאני אשים במצגת, או בכל מקום, או באתר, או בכל מקום שאני אבחר, זה בעצם את הקישור הזה. זה מבחינתי כרגע הקישור לסרטון שאני מעוניין להראות. כמו שאתם רואים, האתר הזה בעצם מנקה לי את כל הרעשי רקע, מלשון המעטה נקרא לזה, כן, את הרעשי רקע שמסביב. אז זה האתר הראשון שאני רוצה להראות לכם. האתר השני שאני רוצה להכיר לכם, זה איך בעצם לפתוח שיעור, אפשר לפתוח שיעור או לסיים שיעור בצורה חווייתית בעזרת פאזל. כן, אני פשוט יוצר איזשהו פאזל על תמונה שעוסקת בנושא של השיעור או מסכמת את נושא השיעור, ונותן לתלמידים לפתור את הפאזל. למי שיש לוח חכם בכיתה זה אפילו עוד יותר מעניין ומגניב. כמובן אפשר לעשות את זה גם עם מחבר. אז איך בעצם אני יוצר מתמונה פאזל? אז זה יכול להיות אגב תמונה שיש לכם במחשב של תלמידי הכיתה ואתם רוצים להפוך את זה לפאזל. אני אקח כרגע תמונה סתם מגוגל תמונות ואני אהפוך אותה לפאזל. אז מה שאני אעשה, אני אלך לתמונות, אני ארשום תמונות שמיטה. כן, תמונות שמיטה. בואו ניקח לדוגמה את התמונה הזאת, כן, כפתיחה לנושא השמיטה או כל דבר שתרצו. אני אבחר את התמונה הזאת, אני אלחץ קליק ימני, שמור תמונה בשם, ואני אשמור אותה בשולחן עבודה שלי. עכשיו אני אחזור לכרום, אני אחזור לגוגל יותר נכון, ואני ארשום את הדבר הבא. אני ארשום just, ואז אני ארשום JIGSAW. זה האתר. אני אלחץ Enter, והאופציה הראשונה שמופיעה לנו כאן באתר היא זה בעצם האתר המדובר. אני אגיע לאתר הזה.
כאן באתר יש כל מיני אפשרויות של יצירת פאזל. אני אלך לאופציה השלישית שמופיעה כאן, Upload Your Own Image. אני אלחץ עליו, ואני מגיע לדף הזה. בדף הזה אני יכול בעצם לבחור כמה אפשרויות העלאה. אני אלך על האפשרות הפשוטה, Choose JPG File. אני אלחץ כאן, הוא ישר יפתח לי בעצם את התיבה הזאת. אני אבחר את התמונה שהורדתי לפני רגע, ועכשיו אתם רואים כאן למטה הוא מעלה את התמונה. לאחר שהוא העלה את התמונה, אנחנו מקבלים בעצם את התמונה בצורה של פאזל. עכשיו, אפשר כמובן לשחק עם זה. כאן זה פאזל עם המון חלקים, זה לוקח הרבה זמן. אז יש לי אפשרות לבחור את הגודל של הפאזל. אני יכול לבחור הכי גדול או הכי הרבה חלקים, זה 165 חלקים. אני אלך על משהו קטן כדי שבאמת נוכל לראות רק בשביל הדוגמה. אני אבחר את 9 חלקים. זה בין 9 חלקים ל-165 חלקים, תלוי בכם כמה זמן אתם רוצים להשקיע בזה. כאן אני יכול לבחור את הצורה של החלקים, כי אני רוצה לעשות קצת יותר קשה או יותר קל. ואני בעצם לוחץ סטארט. ברגע שאני לוחץ סטארט, אני מקבל את החלקים מפוזרים בצורה כזאת. אם אני נלחץ כאן על Options, על אפשרויות, אז אני יכול לבחור גם רקע, שיקל קצת יותר על הבנייה. ואני יכול גם כן ללחוץ כאן על Solve, בעצם זה פותר לי את הפאזל, ישר מחבר את הפאזל. ב-Restart אני שוב טוען את התמונה ומאפשר לעבוד על אותה תמונה או על אותו פאזל שיצרתי מקודם. ברגע שאני אחבר שני חלקים, נגיד למשל יש פה שני החלקים האלה בעצם מתאימים, אז ברגע שאני אחבר, הוא אוטומטית יחבר לי אותם, ועכשיו הם עובדים, כמו שאתם רואים, מחוברים ביחד. אם אני אלחץ רק בשביל ההדגמה לסולב, אתם רואים, הוא בעצם פותר את הפאזל באופן אוטומטי, ואני יכול לראות את התמונה. אז זאת האפשרות, זה האתר השני שרציתי להכיר לכם. שוב, כמו שאמרתי, מאוד פשוט וקל. אפשר ללכת על 9 חלקים רק בשביל לפתוח, בשביל לגרות את התלמידים לנושא שאתם הולכים לדבר עליו, למצוא איזושהי תמונה ולרוץ על זה, או באיזה ערב כיתתי אפשר לקחת תמונה שצילמתם של כל תלמידי הכיתה ולעשות מזה פאזל ולאתגר אותם ולעשות את זה מעניין. האתר השלישי והאחרון שאני רוצה להכיר לכם זה אתר די מוכר, ומאוד מומלץ לעבוד איתו, בעיקר כשאתם רוצים לסכם איזשהו נושא, וזה האתר שנקרא מחולל התשבצים. מחולל התשבצים, רושמים בגוגל מחולל התשבצים, לא מסובך, בוחרים את האופציה הראשונה והוא מביא לכם את האתר הזה. האתר הזה בעצם מאפשר לכם ליצור תשבצים בלי הרבה מאמץ, באופן אוטומטי. איך זה עובד? מה שאנחנו עושים, אנחנו כמובן לפני כן מכינים את ההגדרות שאנחנו מעוניינים להכניס, ואז כאן בתיבה הזאת אנחנו כותבים קודם כל את התשובה, לדוגמה חנוכה, ורווח קו, רווח, ואז רושמים את ההגדרה, דוגמה חג האור. אוקיי? זה הדבר הראשון. או למשל יהודה, רווח קו רווח, אחד מבניו של מתתיהו. כן, וככה הלאה. ניקח עוד איזשהו דוגמה, מודיעין, ואז נרשום מקום מגוריו של מתתיהו. אוקיי? האחרון, רק בשביל שיהיה באמת פה על מה להכיל את ההגדרות, למשל נרות, ולאחר מכן נרשום הקו הללו שאנו מדליקים. אוקיי, אז אני כתבתי כאן 4 הגדרות, כמובן 4 הגדרות, אתם יכולים כמובן לעשות 4 הגדרות, אתם יכולים כמובן להוסיף כמה שאתם רוצים, ככל שכמובן תעשו את זה יותר, ככה יהיה לכם יותר
יהיה לכם תשבץ יותר מלא ויותר מעניין. עכשיו, זה הדבר הראשון, זה התוכן. אחר מכן, אתם יכולים לבחור האם אתם רוצים שזה יהיה תשבץ, או שזה יהיה תפזורת. כן, אם למשל אני אבחר תשבץ תפזורת, בואו תראו, אני אלחץ פה למטה על בנה את התשבץ, אתם יכולים ממש לקבל תפזורת עם ההגדרות שמופיעות לכם למטה. אפשרות אחרת זה תשבץ שלד. כן, אני אלחץ תשבץ שלד, בנה את התשבץ, ואני אקבל את זה בצורה כזאת. אם לא מתאים לי הצורה הזאת, אני רוצה שזה יראה אחרת, יש לכם כאן אפשרויות להצעות, כן, ההצעה הבאה, יכולים כמובן לבחור כאן הצעות של כל מיני צורות של תשבצים. אפשר, זה צעד בעצם 2, אני רוצה תשבץ או תשבץ תפזורת. יש עוד כל מיני אופציות כאן, אפשר לשחק איתם. שוב, זה כאן כותרת ראשית, אז אתם רושמים תשבץ לחנוכה, תשבץ לחנוכה, וכאן תרשמו כותרת משנית, ענה על השאלות הבאות. אוקיי? אני לוחץ כאן על בנה את התשבץ, ואתם יכולים שוב לראות את התשבץ, איך הוא בעצם ייראה. אחרי שהחלטתם באיזה הצעה לבחור, איזה הצעת תצוגה לבחור, אתם לוחצים כאן על לצק גרסה להדפסה, ואתם מקבלים בעצם את הגרסה להדפסה, את התשבץ לחנוכה, לוחצים מדפס, והוא מדפיס לכם את התשבץ, או לחילופין את התפזורת. מה שאני מבקש מכם עכשיו זה בעצם להתנסות בשלושת האתרים שנתתי לכם, ולשלוח לי, זה יכול להיות קישור לסרטון או לתשבץ, זה יכול להיות תמונת מסך של הפאזל שעשיתם, ולהעלות את זה, להדביק את זה במסמך של וורד או במצגת, זה לא משנה לי, ותעלו את זה לאתר לקבלת אישור על המפגש הזה. זהו, שיהיה לכם בהצלחה.